שלום וערב טוב לכם, אנחנו כאן עד השעה 7:30, חג העצמאות כאמור כבר מאחורינו, כך גם הסגר. ההנחיות מתרופפות ויותר אנשים מסתובבים ברחובות ובעבודה. מה זה עושה לתמונת המצב הבריאותית בישראל? אנחנו פותחים עם העדכון שלך, יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון. שלום איתן, ערב טוב. ערב טוב, תן לנו תמונת מצב עדכנית. לפני שעה קלה נפתחה ישיבת המועצה ביטחון לאומי ביחד עם משרד הבריאות ומשרד החינוך באשר להחלטות לגבי פתיחת מערכת החינוך ביום ראשון כאשר במשרד הבריאות מתעדים בשנה בבריאותה שלא נחזיר את בין הילדים את הסתם אלא בשנה אחרי רק תודה לפתרון. אנחנו מתקשים לשמוע אותך, אנחנו ננסה לשוב אליך, יאיר, בהמשך, תנסה אולי לשפר מיקום או לשפר קליטה, ואנחנו נשוב אליך. זה עכשיו? אתם שומעים אותי? כן, עכשיו שומעים אותך טוב. אוקיי. אני אומר, לפני שעה קלה נפתחה בישיבת בחדר הביטחון לאומי, בחדר המצב הביטחון לאומי, ביחד עם משרד הבריאות ומשרד החינוך, ישיבת הערכות לקראת פתיחת מערכת הלימודים ביום ראשון הקרוב, כאשר ההחלטה שצפויה להתקבל בהמשך הלילה ובישיבת הממשלה עד הבוקר אמורה לקבוע כיצד ובאיזה מתווה בדיוק ייפתח מערכת החינוך ביום ראשון הקרוב, כאשר משרד הבריאות אומרים לנו שמצדדים כעת בהחלטה שלא לפתוח את מערכת החינוך בגני הילדים, אלא רק בכיתות א' עד ג' בשלב זה, ובכלל היו מעדיפים עוד להמתין קצת עד שתבהר המצב עם התפשטות הקורונה בישראל בכלל. אנחנו רואים בשבועיים האחרונים לא מעט הקלות בסגר, הם ניתנו בצורה מאוד מהירה, וגם מוסרות בצורה מאוד מהירה, וגם זה מאוד מאוד מדהיג בכירים רבים במערכת הבריאות, שחוזרים מהר מדי לשגרה. אנחנו רואים את התחושה בציבור של אסק, אם תרצי מהצבא, אווירת סוף קיץ, סוף קורס, אווירת סוף מגפה, אבל לא זו המצב. בישראל יודעים אמנם שהמגפה, הגל הראשון במגפה, הוחל, עקומת התחלואה, נמחה לגמרי ישרה, כמעט ולא רואים מקרים חדשים בישראל של תחלואה, הבדיקות הגיעו ל-15,000 בדיקות ביום בממוצע כבר בשיא, אבל עדיין חוששים שבמידה וההנחיות יוסרו, כבר רואים שהתושבים מרגישים, האוכלוסייה מרגישה שהקורונה מאחורינו, וזה מאוד מאוד מדאיג את מערכת הבריאות בישראל. זה נדמה שההחלטות מתקבלות, את יודעת, קיבלנו את ההחלטות, בישראל קיבלו את ההחלטות בצורה מהירה מאוד וחדה, החלטות הסגר, והיה מצופה שההחלטות על שחרור מהסגר התקבלו בצורה איטית, מדודה ותוך בחינה של שבועיים בין החלטה להחלטה, האם היא נכונה, אבל מה שאנחנו רואים בימים האחרונים זה בטווח המיידי שההחלטות מוסרות בזו אחר זו חדשות לבקרים, וזו תמונת מצב מדאיגה. איך אמר בכיר במשרד הבריאות? אנחנו יודעים להיות מומחים במצבי משבר, אבל מאוד מתקשים בלנהל מצבי משבר לאורך זמן. כן, נראה שבאמת אין איזושהי תוכנית יציאה סדורה, ואנחנו כאמור יאיר עם הפנים קדימה ללג בעומר. מתי יפורסמו ההנחיות לקראת החג? ככל נראה, הנחיות לקראת החג יהיו בדומה להנחיות שראינו בחגים האחרונים, פסח, חג שני של פסח ויום העצמאות, סגר על התושבים, יהיה אסור לצאת מהבתים, יהיה אסור כלל לקיים מדורות, כאשר בהר מירון, אתר ההילולה ההמוני השנתית, שיודע כחצי מיליון מבקרים בשנה, לראשונה אני חושב מזה מאות, אם לא עשרות שנים, שתיאסר כניסה למתחם, יבצעו בו 3 הדלקות בלבד, הדלקה על החרדים ספרדים, הדלקה לחרדים אשכנזים והדלקה לציבור הציונות הדתית, רק להם במעמד מצומצם של כ-19 בני אדם כמו שמאושר לתפילה, רק אז יאושרו ההדלקות. ובכלל, את יודעת, נדמה לי שהדיבורים שאנחנו בכלי התקשורת בשבועיים האחרונים מדברים על אותה אסטרטגיית יציאה, היו קצת מוקדמים מדי. אסטרטגיית יציאה בשלב הזה אין. עדיין לא ברור איך לצאת מזה. כרגע מה שנראה שיש יותר אסטרטגיית בריחה. התרגלנו וקצת ראינו שהמצב כטוב, ואנחנו מתפרקים לאט לאט מכל הנחיות הסגר. גם הציבור לא ממש יודע איך להקפיד ואיך לשמור על המסכות. הריחוק החברתי כבר נדמה שהוא מאחורינו, יותר ויותר מתקהלים ברבים, כך שתמונת המצב היא נהדרת בשלב זה, אבל היא מאוד מדאיגה כלפי מה היא מספרת לנו בעתיד. כן, ואולי נקודת אור לאוכלוסיית האזרחים הוותיקים. מסתמן שמשרד הבריאות מתכוון להסיר את האיסור המוחלט לאפשר לבני 67 ומעלה לצאת לעבודה.
כן, זה אחת מהערכות שנבדקות. אנחנו בעולם כולו וגם בישראל כל הזמן בודקים ומנסים ללמוד מהטעויות של מדינות אחרות, וגם מנסים להתמודד עם הדרישות בקרב האוכלוסייה, הקושי האזרחי להתמודד עם ההנחיות הסגר והבידוד של התקופה הזאת. הולכים כנראה, ככל הנראה, לשחרר יותר ויותר מהקהל המבוגר, אבל לא מדובר באיזשהו צ'ופר או איזשהו פרס. עדיין גם המבוגרים ובעיקר אוכלוסייה מבוגרת תידרש להישמר מאוד מאוד על נעלי הריחוק החברתי, גם לעטות עליהם מסכות בכל עת, גם לא לגעת בפנים וגם להתרחק ממקומות התקהלויות. הם אוכלוסיית הסיכון, והנחיות של משרד הבריאות, חשוב להדגיש, הן לא איזשהו עונש או סנקציה, אלא באמת הנחיות שנועדו לשמור ולהגן על חייהם. כן, יאיר קראוס, מקור ראשון, תודה רבה לך. תודה. תודה רבה. היועץ המשפטי לממשלה, אביחי מנדלבליט, קבע היום בתשובה שהגיש לבגץ כי אין מניעה משפטית לכהונת ראש ממשלה תחת כתב אישום. כך הוא כתב, על אף הקשיים המשמעותיים הקיימים שמתעוררים בעניין, אין בהם כדי להקים עילה להתערבות שיפוטית. מתי טוכפלד, הפרשן הפוליטי של ישראל היום, שלום, ערב טוב. ערב טוב. אתה עם הפרטים בעניין הזה. כן, לפני משהו כמו חצי שעה, משגר בכיר בליכוד איום מפורש, אפילו לא מרומז, לעבר שופטי בגץ, אותו הרכב מורחב שעליו החליטה אסתר חיות בשבוע, בתחילת השבוע, ולדברי אותו בכיר בליכוד, במידה שבגץ יתערב, יש שתי החלטות שנמצאות כרגע על הפרק, הדיון ביום ראשון על כהונתו של ראש הממשלה, אם יכול להתמנות לראש הממשלה פעם נוספת, וביום שני על ההסכמים הקואליציוניים עם כחול לבן. ובעצם אותו איום מדבר על שני הדיונים ועל שתי ההחלטות הללו. והאיום אומר כך, אם בית המשפט יתערב בבחירת העם ובהסכמים הקואליציוניים, אנחנו נלך לבחירות שבלב הבחירות יהיו השינויים במערכת המשפט, פסקת ההתגברות וכל הדברים האלה. כלומר, איום מפורש על שופטי בית המשפט העליון של מצד בכיר בליכוד, שלא יעזו להתערב בשני הסוגיות הללו שמונחים לפתחם ביום ראשון ושני. כן, ואולי עוד עניין נוסף איתך, מתי, הכנסת דנה היום בהצעת חוק שמעניקה להנדל והאוזר 6 מיליון שקלים בשנתיים הקרובות למימון מפלגות. נכון, השניים האלה שהקימו סיעה עצמאית, הרי הם פרשו מטלם של בוגי אלון, שהייתה חלק מכחול לבן, ועל פי, כמובן שבתלם, המפלגה שאותה הם נטשו, שעכשיו היא חברה יחד עם יש עתיד לסיעה אחת, הם לא היו מוכנים לוותר להם על המימון מפלגות, ופה הכנסת הייתה בעצם צריכה להתערב, היה פה איזו בעיה חוקית איך לסדר את העניינים האלה, כי סיעה עצמאית צריכה לקבל מימון מפלגות, הם טענו שהכסף הזה מגיע להם, הוועדה דנה כמובן דיון סוער, ושוב אנחנו רואים שמי שמנהל את כל המלחמות בכנסת, אלו כחול לבן נגד יש עתיד, זה כבר התרגלנו לראות את הסיטואציה ההזויה הזאת. ודבר נוסף שאני יכול להזכיר בהקשר הזה, שגם לגבי השם כחול לבן, יאיר לפיד מאוד לא אוהב שלקחו לו את השם הזה, הוא אומר זה היה פרי, השם הזה הוא נולד כתוצאה מייחוד של מפלגות שונות, ברגע שהמפלגות הן כבר התפרקו, כל אחד צריך לחזור לשם הקודם, אני לא יודע אם שמת לב, הוא קרא למפלגה של בני גנץ בזמן האחרון בהודעות שלו, הוא קרא לה חוסן לישראל, הוא לא קרא לזה כחול לבן, כן. ומסתבר שיש פה גם מאבק משפטי ועתירה לבגץ נגד נטילת השם על ידי בני גנץ. כשהתקבלה אגב איזושהי הכרעה בעניין אותו סכום כסף, אותם מיליונים למימון מפלגות? כן, בסופו של דבר צריך לזכור שהקואליציה והליכוד חוברים וכמובן כל גוש הימין לבקשה הזאת, ולכן הדבר הזה יעבור. כן, מתי טוכפלד, ישראל היום, תודה רבה לך. תודה. השופט מני מזוז הוציא צו ביניים נגד מינוי ממלא מקום לתפקיד פרקליט המדינה עד להחלטה חדשה. מחר תסתיים כהונתו של דן אלדד כממלא המקום. העותרים לבגץ טענו כי יש לפסול את החלטת השר אמיר אוחנה להאריך את כהונת אלדד משום שהתקבלה בממשלת מעבר. עורך הדין זיו מאור, שלום, ערב טוב. ערב טוב. הדבר הזה כאמור עורר סערה גדולה במערכת הפוליטית, במערכת המשפטית, כשהיועמ"ש מנדלבליט ביקש שלא להאריך את כהונתו של אלדד, והוא גם כתב, אלדד הסתיר ממני נושאים מקצועיים וארגוניים בהם עסק ופגישות שקיים עם שר המשפטים.
כן, בוא נתחיל ככה. החלטה של מני מזוז מהיום היא החלטה לא חוקית, וכאשר בית המשפט נותן החלטה לא חוקית, מצופה מנבחרי הציבור לא לציית, לקיים את הוראות החוק כלשונו, ולא לקיים החלטות לא חוקיות של בית המשפט העליון. תסביר, תסביר למה אתה מתכוון. כאשר אנחנו נמצאים בממשלת מעבר, וכאשר אנחנו עוסקים בממלא מקום לתפקיד פרקליט המדינה, תפקיד נזכיר מאוד מאוד חשוב ומאוד רגיש, שדרכי המינוי שלו לכהונת קבע ולכהונת ממלא מקום מוסדרות לפרטי פרטים בחוק, הסמכות למנות ניתנת לשר המשפטים, ללא הבחנה בין שר משפטים בממשלת מעבר לבין שר משפטים בכהונה של קבע, תוך התייעצות עם נציב שירות המדינה. היועץ המשפטי לממשלה נמצא מחוץ לשיח הזה, ולא בטעות. כאשר אומר היועץ המשפטי לממשלה, דן אלדד עסק בנושאים שהוא הסתיר אותם ממני, יש כאן איזושהי הנחה מרומזת, כאילו היועץ המשפטי לממשלה הוא עליון לפרקליט המדינה, זה לא המצב, פרקליט המדינה הוא עצמאי, הוא סוברני, אף אחד לא מעל החוק, גם לא היועץ המשפטי לממשלה, וכאשר פרקליט המדינה מחליט לחקור את היועץ המשפטי לממשלה ולבדוק חשדות לפלילים בעניינו, כן. וכמו שאנחנו יודעים... שזה אגב אחד הדברים באמת מעניינים בכל הסיפור הזה, כי אלדד מטעמו אמר, ביקשתי לבדוק עניינים שקשורים ביועץ המשפטי לממשלה. נכון, וכאשר מנדלבליט אומר, הוא בדק דברים ועסק בדברים שהוא הסתיר אותם ממני, הוא לא אומר במפורש, הבדיקות בענייני שלי, אבל התבטאות שכזו, מגצד כל עובד מדינה בכיר אחר שאיננו היועץ המשפטי לממשלה, ביחס לגורם ברשות אכיפת החוק, היה גורר צעדים מיידיים מצד הפרקליטות, זה גובל בשיבוש הליכי חקירה. לפרקליט המדינה מותר בשגרה להסתיר חומרים מהיועץ המשפטי לממשלה, כאשר הוא מנהל דיאלוג עם רשויות האכיפה ורשויות החקירה. זו המציאות, זה החוק. הניסיון של מנדלבליט להסתתר מאחורי התפקיד שלו כדי למנוע את אכיפת החוק בעניינו ואת החקירה לחשד לעבירות שהוא ביצע, הוא ניסיון נאלח. אנחנו לא מופתעים שבית המשפט העליון משתף פעולה עם ההתנהלות הזאת, אבל אני מצפה משר המשפטים לעמוד מאחורי החוק, לעמוד מאחורי המינוי הזה ולהודיע לבית המשפט העליון שחרף החלטת מני מזוז, הצו הלא חוקי הזה לא יקוים. כן, כשיש בכלל משהו מעניין, אקטיביזם שיפוטי בכל השבוע האחרון, בפחות משבוע, גם ביטול חוק הפיקדון למסתננים, ביטול איסור הכנסת חמץ לבתי חולים, וגם ביטול איכוני השב"כ לחולי קורונה, כל זה בפחות משבוע. כן, אז כמו משחקי ילדים, מה יוצא דופן? ההחלטה מהיום בנושא החמץ היא החלטה חוקית של בית המשפט העליון, ההתנהלות של הרשויות, הייתה התנהלות נכונה מצד הרגישות שלה כלפי קהל שומרי הכשרות, אבל היא לא נעשתה כחוק, והיא לא נעשתה כחוק באופן מהותי. ופסק הדין שפורסם היום הוא פסק דין נכון מבחינה משפטית, כדי לשרת את התכלית הראויה הזאת של לאפשר לאנשים שומרי מצוות לשהות בכל המועד פסח במתקני אשפוז מבלי לפחד שהם יעברו את האיסור ויראו חמץ בניגוד לאיסור הלכה, הכנסת צריכה הייתה לתקן את החוק והדבר הזה לא נעשה, לכן פסק הדין הזה הוא חוקי, ואני מאוד מקווה שעד לפסח הבא, כשאתה אומר הכנסת הייתה צריכה לתקן את החוק, אולי האצבע המאשימה צריכה להיות גם לנבחרי הציבור שישבו שם 11 שנים ולא ממש שינו דבר. בג"ץ לא חף מפשע לחלוטין בסיפור הזה, משום שאחד מהעותרים בסיפור הזה של החמץ זה ארגון עדאלה, ארגון אנטישמי קיצוני ששם לעצמו למטרה למחוק את זהותה היהודית של המדינה, והמוטיבציה של עדאלה הייתה לבוא ולהגיד בתי חולים במדינת ישראל לא יכולים להכיל סממן יהודי. תשובה ניצחת של בג"ץ במדינה היהודית לאמירה מופרכת הזאת לא נשמעה שם. ההיבטים הטכניים של החוק אכן הופרו, ולכן המסקנה המשפטית של בית המשפט מדויקת, אבל כאשר ארגון קיצוני מהשוליים ההזויים של השמאל הישראלי בא ומנסה לקבוע לרוב בישראל ולנבחרי הציבור את סדר היום, בג"ץ צריך לנפנף אותו מכל המדרגות. עורך הדין זיו מאורתה נשאר איתנו, תודה רבה לך. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו לצד החזרה המדודה לשגרה, מצטמצמת גם פעילות פיקוד העורף בסיוע לרשויות המקומיות, ונמצא איתנו עכשיו אלוף משנה אריאל בליץ, מפקד מחוז דן בפיקוד העורף. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. אז אני צריכה כמובן לומר גילוי נאות, כי אני משרתת כקצינת הסברה ענפתית במילואים במחוז דן, אז אני צריכה לשים את זה כאן לפני שאני מתחילה לראיין אותך. אז אני רוצה באמת לשאול אותך, אלוף משנה בליץ, כמו שאמרנו, אנחנו בסוג של חזרה מדודה לשגרה, כשהמוקד אצלכם במחוז הוא עדיין העיר בני ברק, שם נרשמת העלייה הגדולה ביותר עדיין במספר הנדבקים לצד העיר ירושלים. כן, זה נכון. חשוב לומר שאנחנו לא קוראים לזה חזרה לשגרה. המושג בפיקוד העורף הוא בעצם החיים בנוכחות
בנוכחות הקורונה, מתוך הבנה שהמציאות הזו והנגיף הזה עומד בעצם ללוות אותנו עוד תקופה מסוימת, ועד שימצא חיסון או תרופה, או שהוא פשוט יפחית את נוכחותו בקרבנו, נידרש להמשיך ולקיים סוג של שגרה אחרת. כך שאנחנו בעצם, לא הייתי אומר, משנים את נוכחותנו במרחב, אבל בהחלט מתאימים את עצמנו ביחד עם משרדי הממשלה, ביחד עם הרשויות המקומיות, ביחד עם ארגוני החירום, ובעצם עם שותפים רבים מאוד שאיתנו כבר שבועות ארוכים באירוע המורכב ואפילו המעצב הזה, כדי להתאים את עצמנו למציאות המשתנה, המציאות החדשה, שבחלקה תימשך לאורך תקופה משמעותית. לאורך תקופה משמעותית, ואני רוצה באמת לשאול אותך לגבי בני ברק, כי שר הבריאות היוצא יעקב ליצמן אומר היום בראיון לישראל היום, כי הסגר שהוא יזם על העיר בני ברק והוביל להסתה כלפי הציבור החרדי היה טעות, והוא טוען שצריך היה להטיל רק סגר נקודתי על השכונות, אז איך באמת נראית היום פעילות פיקוד העורף בבני ברק? אני אומר שהפעילות שלנו בבני ברק נמשכת, יש לנו מרכז שליטה קדמי שפועל בתוך העיר בני ברק בשיתוף פעולה מצוין עם הנהגת העיר, גם בתקופה שבה כוחות חיצוניים לבקשתה של העיר באו לסייע, פעלו בשיתוף פעולה מלא איתם, ובעצם אנחנו ממשיכים לסייע במשימות שונות בעיר בני ברק, שהתכלית בעצם היא לתמוך את הרשות המקומית, לתמוך את מנגנוני ההסברה, את הסיוע לאוכלוסייה שנדרשת בכך, ובעצם לעזור לרשות המקומית, לעיריית בני ברק שעושה עבודה יוצאת מגדר הרגיל, כדי לחזור לאותה סוג של שגרה ייחודית, לעמוד במשימה המורכבת שעוד צפויה לה. אני עוד אוסיף ואומר שבסוף, כאשר האויב הכי גדול שלנו במגפה הזו, זה אנחנו עצמנו. כן. וראינו שכשהציבור מתנהג על פי הכללים, כאשר נשמרים כללי הריחוק החברתי, ובעצם ההנחיות של משרד הבריאות, אז אנחנו יכולים למגפה הזו, וזה בעצם מה שקרה בעיר בני ברק. ברגע שהוטלו מגבלות בתנועה, ברגע שהציבור בבני ברק נשמע להוראות בצורה מופתית, יש לומר, אז גם אחוז הנדבקים, קצב הכפלת הנדבקים הלך ופחת, ואנחנו נמצאים היום בעיר בני ברק עדיין בסיטואציה שהיא סיטואציה שיש לנהל אותה בצורה חכמה, אבל בצורה בלתי ניתנת להשוואה למה שהיינו בהתפרצות המגפה. כן, כשזירת התמקדות נוספת שיש לפיקוד העורף היא המגזר הערבי, בצל חג הרמדאן, חג שידוע כחג שבו מארחים ומתארחים, אתם זוכים לשיתוף פעולה בערים וברשויות הערביות? אני חייב לומר שבדיוק חזרנו הבוקר מפגישה של מפקד פיקוד העורף והניצב במשטרה, ניצב חגור שאחראי במשטרת ישראל על הפעילות למול המגזר הערבי, על החברה הערבית, פשוט מלא בשבחים. הפעילות היא פעילות משותפת, היא פעילות ביחד שתכליתה לסייע ולצמצם את היקפי התחלואה במגזר הערבי. זה לא פשוט ולא קל, בטח בתקופת הרמדאן, בטח בחודש הזה, שכל התכלית של החג היא הביחד וההתכנסויות, אבל בדיוק כמו שהציבור היהודי במדינת ישראל ידע לעשות שינוי משמעותי מאוד בחגים האחרונים, בתקופת הפסח, בימי הזיכרון, בימי הזכור, ביום העצמאות, כך גם נוהגת החברה הערבית. אני חייב לומר כמפקד מחוז דן ששבע מרשויות החברה הערבית נמצאות בגזרתי, פשוט שבחים על התפקוד של הרשויות המקומיות, על האופן שבו החברה שהאזרחים נשמעים להוראות. נכון, זה מאתגר, זה מורכב, אבל בהובלה ובמנהיגות של ראשי הרשויות וגם ההנהגה הדתית, יש לומר, תראי, קוראים דברים שהם כמעט בלתי ניתנים לתיאור. אז אני באמת רוצה לחגוג כך או לנהוג כך ברמדאן, כאשר המסגדים סגורים, זה דבר שאינו מובן מאליו. אני חושב שבהקשר הזה מגיעים שבחים, ושוב, זה אתגר לא פשוט. אז אני באמת רוצה להתעכב איתך על הנקודה הזו ולשאול אותך האם שיתוף הפעולה המוצלח עם הרשויות הערביות בתקופת הקורונה יוביל להערכתך גם לשיתוף פעולה בעתיד, האם הרשויות יסכימו להקים יחידת מתנדבים לצורך העניין או להקים מוקדים עירוניים עם בנות שירות ערביות למשל, האם שיתוף הפעולה הזה ימשיך גם אחר כך? אני חייב לומר ששיתוף הפעולה של פיקוד העורף עם הרשויות בחברה הערבית הוא לא תופעה חדשה. וזה נכון גם בגזרתי וגם בארץ כולה.
כי כולנו מבינים שכשמדובר באסונות, כשמדובר בחיי אדם, וזה באמת לא משנה מה מחולל אירוע חירום, זאת יכולה להיות מלחמה, טילים או רקטות, זה יכול להיות אסון טבע כמו רעידת אדמה, וזה יכול להיות התפרצות של מגפה. בסוף, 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 כשמדובר בהצלה של חיי אדם, ההיערכות היא מרכיב מאוד מאוד משמעותי. אז אני יכול לומר בגזרתי, וגם כקצין מאוד ותיק ובכיר בפיקוד העורף, שנמצא בתוך העסק הזה שנים רבות, ששיתוף הפעולה הוא לא תופעה חדשה. כמובן שיש אתגרים, לנבא באשר לעתיד קטונתי, אבל לגבי ההתמודדות עם המשבר הנוכחי, אני חייב לומר ששיתוף הפעולה הוא שיתוף פעולה טוב מאוד. כן, אז אני רוצה אולי שאלה לסיום. ראינו באמת צמצום בסדק בכוח המילואים לאור החזרה לשגרה, או לשגרה בצל הקורונה, לצד ההצהרה של מפקד פיקוד העורף, האלוף תמיר ידאי, שאמר שהקורונה היא אירוע שצפוי ללוות אותנו תקופה ארוכה. אז למשך כמה זמן למעשה יגויסו חיילי המילואים של פיקוד העורף, או כמה זמן אתם צופים שהאירוע הזה יימשך? חיילי פיקוד העורף הם מגויסים כבר שבועות ארוכים, זה המקום להודות להם. נגדים, חיילים, קצינים, אנשי מילואים, באמת הטוב של עם ישראל, מכל המגזרים, מכל הגילאים, נשים וגברים שעזבו הכל בין לילה, בשביל לבוא ולסייע ולעזור לאזרחי מדינת ישראל. ואנחנו בשיח מאוד עדוק עם הרשויות המקומיות, ובמקומות שצריך אותנו ליותר זמן נהיה שם, במקומות שניתן לשחרר, וכחלק מהחיים והמציאות החדשה, אז לקחת צעד לאחור, ניקח צעד לאחור. חשוב לומר שבאף שלב, באף מקום, לא לקחנו פיקוד, לא החלפנו אף אחד, סייענו, תמכנו, עזרנו, חיזקנו במקומות שצריך, ואנחנו גם ערוכים, גם במקומות שניקח צעד קטן לאחור, להיות ערוכים אם נידרש, לחזור, לסייע, בהתאם להתפתחות, בהתאם למוקדי התפרצות במידה ויהיו. זה יהיה חלק מהמציאות שאנחנו צריכים להערך אליה, ואנחנו נערכים אליה בפיקוד העורף, יחד עם השותפים השונים במגזר, במרחב האזרחי, לקראת החודשים הקרובים לפחות. אלוף משנה אריאל בליץ, מפקד מחוז דן בפיקוד העורף, ישר כוח על העבודה החשובה. אני כמובן לא אובייקטיבית, כי אני בשעות היום על מדים. תודה רבה לך על הרעיון הזה, תודה. זה המקום להודות גם לך על שירות מאוד מאוד משמעותי בפיקוד העורף. אז אמרנו שאנחנו לא אובייקטיביים, אבל את האמת יש לומר. כן, זה חלק מהחיים כאן בישראל. תודה רבה לך. תודה. תודה רבה, ערב טוב. כן, זיו. מה עם איזה הצדעה לסיום האייטם? הייתי צריכה להצדיע, כן, מה עושים? כשאתה לא על מדים, נראה לי. טוב, את לא על מדים עכשיו, משוחררת, כן. כן, אבל באמת עבודה ברוכה של חיילי פיקוד העורף, שחלקם מגויסים, אתה יודע, חודשים ארוכים, חודש, חודשיים, אנשים בשירות מילואים, עוזרים לרשויות העירוניות בהכל, מחלוקת מזון, דרך הבטחה בבתי אבות. באמת... אני חייב לומר שמה שמפתיע אותי המציאות שבה אנחנו רואים כרגע זה השקט בגזרה הערבית. עמדתי פה לפני 3 שבועות ואמרתי שהרמדאן, לא רק אצלנו, אלא גם באירופה, שיש בה ריכוזים מוסלמים מאוד מאוד גדולים, יאתגר את ההתמודדות של המדינות השונות עם הקורונה. בינתיים, לפי שעה, זה לא קורה, לא אצלנו וגם לא באירופה, שהמיעוט שם הוא מיעוט תוסס ולפעמים גם חתרני. והדבר הזה צריך לציין, מפתיע לטובה. אני מסיר את הכובע ומודה בכך שהערכה שלי מראש הייתה שגויה, וטוב גם שפיקוד העורף נותן את משקלו שם ודואג שהכל יעבור כמו שצריך. כן, אני כבר חודש, אגב, במילואים. חודש. כן, אנחנו רואים את זה בפייסבוק, כל מי שעוקב. אפשר לראות גם בשאלה האחרונה שלי, מתי משחררים את החיילי מילואים, היה שם איזה שבב של תקווה. אנחנו עוברים לעניין הבא. יהודית הרפז, היא צלמת שמאוהבת בדגל ישראל, היא צילמה מאות רבות של תמונות של הדגל שלנו בארץ ובעולם, והכינה תערוכה עם 72 תמונות נבחרות לרגל יום העצמאות. התערוכה הייתה אמורה להיות מוצגת לקהל, אבל בשל התפרצות הקורונה היא הועלתה רק לרשת. יורם כהן פגש את הצלמת, הנה הכתבה. 72 תמונות. במקרה, לא? כמה זמן את מצלמת את דגלי ישראל? כ-10 שנים, מאז שאני בתחום הצילום. אני רואה שגם תלית פה דגל בחצר. תמיד, תמיד. עכשיו אחרי החורף, החלפתי אותו, אז הוא נראה חדש. אז הדגל תמיד מתנופף אצלך. תמיד. או בהדשה של המצלמה או בבית. כן, תמיד. יש לך סיפור חיים מאוד מרתק עם המשפחה, נכון? סבתא נולדה בעיראק, דודה נולדה בסינגפור, ואמא נולדה באינדונזיה. וואה. התפרסתם על כל יבשת אסיה. כן. והמעניין הוא שסבתא נפטרה באינדונזיה, והיום נקברה באינדונזיה, והיום היא קבורה בישראל. דודה
שנפטרה בסינגפור והיום היא קבורה בישראל, ואימא שעלתה לארץ בשנת 1950, קבורה גם כאן בארץ ישראל. איך הגעתם לאינדונזיה? מעיראק? מעיראק, מעיראק. סבתא הייתה סוחרת תבלינים, ואינדונזיה אי התבלינים, אז היא פשוט ירדה עם עצמה בהתחלה, פגשה את סבא שלי, שהוא גם ממוצא עיראקי בסינגפור, נולדו להם ילדים, אימא שלי האחרונה, והיא נולדה כבר באינדונזיה. הסיפור הוא סיפור די קשה של, של הסוף שלהם, כי בעצם מי שכבש אותם זה היפנים. היפנים כבשו את מזרח אסיה, ואז הזרוע הנאצית הגיעה גם לשם, והכניסו אותם למחנות כפייה. העינוי היפני היה מאוד מאוד חזק. כמה יהודים חיו באינדונזיה בזמן מלחמת העולם השנייה? 3,000 יהודים לפי ההיסטוריונים. והרבה נספו? הרבה נספו, הרבה מתו מרעב, מתו מזקנה, מתו ממחלות, מתו, היה שם מלאריה, הייתה תמונה של סבא וסבתא בחתונה. זה באינדונזיה? בסינגפור. אחרי שאימא נפטרה, מצאתי גליל כזה ישן, וחשבתי שזה הדיפלומה שלה, של אחות, שהיא עשתה עוד באינדונזיה. ופתחתי אותו, והסתבר שזו הייתה דיפלומה של תופרת. אז זה בשבילי, זה כן. תופרת הדגלים מאינדונזיה. תופרת הדגלים מאינדונזיה. איך קראו לאמא? אלנה. אמא נפטרה לפני 3 שנים פה בבית. כן, זה... אלה העיניים של אמא שעוד הספיקה להיות... לקחת חלק בתערוכה של העיניים של המדינה. אלנה. אלנה. אלנה גבאי. כן, והעיניים שלה נמצאות פה בחוברת הזאת של התערוכה. שזה בעצם עוד תערוכה שעשית. עוד תערוכה חברתית שעשיתי. זו התמונה שאנחנו רואים פה על השידה. כן. שיבשה לנו את החיים הקורונה הזו, אה? כן. אני רואה שיש פה המון צעצועים, משחקי ילדים. נכדים? נכדים, 11 נכדים. וואו. וחלק מהנכדים הם שותפים לגמרי מלאים בפרויקט הזה של הדגלים. כי הם נוסעים איתי ברחבי הארץ, ואומרים, סבתא, פה יש דגל, פה צריך לעצור לצלם. איזה תמונה הכי מתחברת אלייך, מכל שלל התמונות של הדגלים שצילמת? יש שם את הדגל שציירה לי הנכדה שלי, על מדרכה. היא כל כך התחברה לפרויקט וכל כך שמחה בו, שהיא החליטה לפנק את סבתא ולצייר לי את דגל ישראל. ואת הוצאת מצלמה מיד. תענוג, בטח. נראה שאת מחוברת אליה לתמונה הזו. לנכדה וגם לתמונה. איך קוראים לה? יובל. זה דני בירן. דני בירן, איש על דגלו. הראשון שתלה את, הצנחן הראשון שתלה את דגל ישראל. ב-67, שהעיר עובדה. כן, כן. וזה הסיפור שלו, הוא מספר את הסיפור שלו. ומאז הוא חוקר את דגל ישראל, גם את עברו וכו'. ונוצר חיבור. חיבור... לא במקרה. כן. איזה עובדה? ודוד כהן. החדר הכי, הכי עמוס והכי... איש הלכי. איש הלכי, בן 88. הוא התחפש פה, זה מה זה? הוא התחפש לדגל ישראל, בפורים האחרון. ממש שבוע לפני שסגרו את זה, חזרתי מלפלנד, את שדה התעופה, לקחתי איתי את הדגל. זה נראה שיש לך פקל קבוע, מצלמה ודגל. ודגל, תמיד דגל. לכל מקום שאת הולכת דגל? כן, כן. את חושבת שמכבדים פה את הדגל בתקופה הזו? אני חושבת שמאוד, יש חיבור מאוד חזק. גם מהאנשים שאני מקבלת עכשיו תגובות מהאתר שהעליתי עם הדגלים, אנשים מאוד מאוד שמחים לראות אותו בכל מיני מקומות, מאוד מתרגשים, מספרים לי חוויות, שולחים לי תמונות. אז בעצם הפכת את התערוכה הזאת לתערוכה וירטואלית. העליתי לאתר, אפשר לראות את הצילומים. את 72 הצילומים באתר. ואנשים נכנסים, מגיבים. אנשים שולחים לי תגובות. אנשים מתרגשים. אנשים ממש כאילו שולחים לי תמונות שהם צילמו דגלים. הם מספרים לי על חוויות שלהם עם דגלים. זה חלק מאיתנו, זה הגאווה שלנו. תשמע, אנחנו ב-72 שנות מדינה, באמת הגענו להישגים עצומים. יש לנו מדינה יפה, יש לנו... כמו שכתבתי גם באתר, יש לנו חיילים אמיצים ומופלאים. בכלל מרקם אוכלוסייה יוצא מן הכלל, אנחנו רואים את זה בימים האלה בכלל.
הערבות ההדדית, העזרה, זה מחמם את הלב. טוב, נצטיע לך וגם לדגל כמובן. תודה רבה. בהחלט מחמם את הלב. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה. מיד חוזרים. חזרנו ועכשיו אנחנו עם העולם הערבי. הדעה הרווחת בחודשים האחרונים בעולם הערבי שהקורונה בלמה את המחאות העממיות, אבל נדמה שבלבנון הרגש שב לפעול למרות הקורונה, ואולי דווקא בגלל שבמדינה ההתפרצות היא לא כזו חזקה, רק כ-700 נדבקים ויותר מ-20 מתים נמנו בלבנון. שלום לפרופסור אייל זיסר, מזרחן מאוניברסיטת תל אביב. שלום, ערב טוב. אז בסוף השבוע האחרון התחדשו המהומות על רקע הודעת הבנקים, כי הם לא יאפשרו כלל משיכות מטבע חוץ בסניפים. כן, אז קודם כל את אמרת, הקורונה אכן לא מכה בלבנון, 700 מקרים, אבל אני רוצה להזכיר לך שיש רק 1,500 בדיקות על ה-700 מקרים, כלומר לא באמת בודקים, והנתונים עצמם אנחנו לא יודעים. צריך אבל לזכור שהקורונה באה על בסיס של משבר כלכלי עמוק שלבנון נמצאת בו, שהקורונה רק דרדרה את לבנון עוד יותר לתהום, וגם משבר פוליטי שבו חיזבאללה בעצם קפה את עצמו והקים ממשלה שבה הוא נותן את הטון, על פני כוחות אחרים בלבנון, בטח פני העדה הסונית הזה, שממנה יוצאת המחאה בטריפול ובמקומות אחרים. אז פוני שהיה קיים גם לפני כן, ציסה על רקע פוליטי, אי הוודאות שהמגפה הזאת יוצרת, זה הקרקע להתחדשות המהומות. כן, כשאני רוצה באמת לשאול אותך, הממשלה בלבנון נמנעה אולי מצעדים מחמירים כמו בישראל, והמשיכה לקבל אזרחי חוץ, ואפילו בלחץ חיזבאללה אזרחים מאיראן, שבה המגפה התפרצה בחוזקה. כן, ללא ספק הקורונה הגיעה ללבנון מאיראן, כלומר בלבנון יש יותר קורונה מאזורים אחרים בעולם הערבי, ירדן או מצרים, כי אני לא מאמין, אני מפקפק בכל הנתונים שמתפרסמים ברחבי העולם הערבי, כי כמו שאמרתי, גם המשטר מעלים וגם לא מתבצעות מספיק בדיקות כדי ללמד אותנו על היקף התופעה, אבל בלבנון באופן מובהק, בלחץ של חיזבאללה, לא נעצרו ונחסמו ונסגרו השערים בפני התנועה מאיראן, וזה במידה רבה מה שהביא להתפשטות של הקורונה. כן, אבל, כן. אני אומר, חיזבאללה לא אמר די. חיזבאללה בעצם קפה ממשלה, זרק את חרירי, קפה ממשלה שבה הוא נותן את הטון בצורה יותר ברורה ובולטת, וזה הופך אותו להיות אחראי בעיני לבנונים רבים על המשבר של לבנון ניצבת בפניו כיום מצויה בו, וזה מצב קשה לחיזבאללה. הוא הרי תמיד מיתג את עצמו כאוטסיידר, כמי שמוכה מבחוץ, ועכשיו הוא נתפס כאחראי, זה לא נעים. כן, כשמה שמעניין הוא העובדה שההפגנות שהביאו להפלת הממשלה התחדשו כבר לפני שבועיים, שלושה, דווקא כשהתחילו הצהרות התמיכה בצוותים הרפואיים, כלומר, או התחילו כהצהרות תמיכה בצוותים הרפואיים. כן, אבל צריך לזכור, בניגוד לישראל, יש שם מצוקה אמיתית. הממשלה אין לה כוח לטפל במובן של שולחים את פיקוד העורף לחלק מזון וציוד לנזקקים. יש משבר כלכלי שהתחיל עוד קודם לכן, כלומר, אנחנו מגיעים לקורונה מוקים וחבולים, והתוצאה היא באמת אנשים שרעבים, אנשים שחוששים לעתידם, אנשים שנמצאים במצוקה כלכלית, אנשים שכועסים על הממשלה, יוצאים לשרוף את הבנקים, כי הבנקים נסגרו, כי לא נותנים מטבע חוץ, כי לא נותנים למשוך כסף, וזו התוצאה.
כן, ואולי עניין נוסף איתך, אם דיברנו על חיזבאללה, גרמניה מוציאה הבוקר מחוץ לחוק את חיזבאללה, כולל את הזרוע הפוליטית, והמשטרה שם פושטת על מוקדי פעילות של הארגון במדינה. מה הוביל לצעד הזה? תראי, האיחוד האירופי היה לו איזה פטנט. אנחנו נגד חיזבאללה, אבל לא הצד הפוליטי, כאילו שיש הבדל בין נסראללה לבין מפקד הצבא שלו, מפקד המיליציה שלו, שמפעיל על פי הוראות נסראללה טרור ופעילות צבאית כנגד ישראל. אז האירופים זה היה פטנט שלהם. חיזבאללה היה מעורב בטרור, אני מזכיר לכם בבורגס, בבולגריה, אפילו האיחוד האירופי יודע שזה חיזבאללה, אבל לא חיזבאללה, לא השרים בממשלה ולא חברי הפרלמנט, ולא, אלא זרוע צבאית אלומה. וישראל עבדה כאן חזק, ובסופו של דבר גם הגרמנים השתכנעו שאין טעם להפריד, ושבעצם זה מקשה אחת. אני מניח גם שההתפשטות של הפעילות של חיזבאללה טעים, כחלק ממאבק של גרמניה בכלל בטרור איסלאמי, זה מה שדחף את הגרמנים, זה התבשל תקופה ארוכה, שנים, אבל בעניין הזה הגרמנים הוכיחו שהם מוכנים לעשות את הצעד הזה. כן, כשגם הבריטים הבינו שהם צריכים להוקיע את חיזבאללה משטחם, נקווה שעוד מדינות באירופה יבינו את המסר הכל כך חשוב הזה. אייל זיסר, פרופסור אייל זיסר, תודה רבה לך, תודה. תודה. אנחנו עכשיו עם הניסיון לפיגוע דריסה במעבר ריחן. צעיר פלסטיני מהכפר ברטה הגיע אמש בנסיעה למעבר ריחן מהצד הישראלי והתנגש בעמדת בטון, בעמדת ביטחון מבטון שלא הייתה מאוישת בכניסה למעבר. מפתחי המעבר של רשות המעברים במשרד הביטחון השתלטו עליו. אנחנו רוצים להגיד ערב טוב לקובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון. שלום ליטל, ערב טוב. כן, פיגוע שלישי בתוך שבוע. כן, וזה מתחיל להדאיג את ראשי מערכת הביטחון. עם כל מי שאני מדבר איתו היום במהלך כל השעות האחרונות, אתה מבין שמצרפים אחד ועוד אחד ועוד אחד, ובסופו של דבר מדברים על שלושה אירועים בגזרות שונות, באזורים שונים, ברחבי הארץ. זה התחיל בשבוע שעבר. באזור ירושלים באבו דיס, כאשר מחבל מגיח עם כלי רכבו ודורש שם שוטר של משמר הגבול, לאחר מכן רודף אחריו עם סכין. זה ממשיך ביום הזיכרון, רק שלשום, עם מחבל מטולקרים שמגיע לכפר סבא ודוקר שם אישה כבת 62, פוצע אותה גם כן. וזה ממשיך אמש, סמוך ל-11 בלילה, במעבר אחד, כמו שאמרת, כאשר תושב ברטה, שוב תושב השטחים, מגיע למחסום הזה, מאיץ את כלי רכבו לאחר שהשוטרים במקום מורים לו להאט את מהירות נסיעתו, מנסה לפגוע בהם. באירוע הזה ברוך השם הם נפגעים, אבל זה מלמד על מגמה, ובמערכת הביטחון בהחלט רואים את זה כפרץ שיכול להיות מוביל לכיוון חודש הרמדאן. לכן הרבה מאוד דברים השתנו בשעות האחרונות ברחבי יהודה ושומרון בכללותם. זה רק נקודה אחת, ליטל. כי אם רק שלשום הייתי באזור גוש עציון, ושם אומר לי סגן מפקד גדוד דחשון, שכרגע ישנה ירידה בכמות יידוי האבנים ובקבוקי התבערה, בייחוד באזור של מבטרי חלחול, אזור מאוד ידוע לשמצה, וכעבור כמה שעות, הבוקר הזה, והיום בצהריים, אנחנו מדברים כמה וכמה דיווחים על אבנים, על בקבוקים לעבר הכוחות שפועלים שם באזור הזה, כך שבהחלט אפשר לומר שגם בתחומי יהודה ושומרון, הטרור מרים ראש בחזרה. כן, ולצד הטרור, המשך המסע ומתן על השבועים והנדרים מעזה. כן, המסע ומתן הזה נכנס לשלב הרבה יותר מתקדם משהיה בעבר, וגורמים ביטחוניים ששוב איתם אנחנו שוחחים, מדברים על כך שהפעם זה נראה הרבה יותר רציני מהפעמים הקודמות, למרות שגם במסב הזה תהיינה עליות ומורדות. שכן עיקר המסע ומתן כרגע הוא על דבר שישראל הייתה יכולה כבר לסיים אותו לפני כמה וכמה שנים, וזה המציאות מה ישראל יכולה לתת לרצועת עזה. כלומר, זה מדובר על מיזמי מים, מדובר על מיזמי חשמל, מדובר על תחנות כוח. לא מדובר כרגע על מסע ומתן על רוצחים כאלו ואחרים, כי זה עיקר הנושא, וזאת ליבת השיחה ביניהם. כאשר החמאס מנסה מדי פעם, אנחנו נפתיע אתכם
תצוגות. ישראל אומרת דרך המתווך שלה, לא נסגיר את מי שעומד בכל המסעים המתנים הללו, חוץ מאשר ירון בלום. היא אומרת, אנחנו יודעים ששניים מהחיילים שלנו מתים, נקבם אותם על ידי הרב הצבאי לפני כמה שנים, הרב רפי פרץ, אנחנו יודעים ששני הישראלים חיים, אז מהנקודה הזאת נתחיל. אל תשחקו איתנו משחקים, ממש במילים הללו, אלא שהפעם זה נאמר בערבית. לכן המסע ומתן בהחלט מואץ, הרבה מאוד גורמים עוסקים בו, והמשפחות מקבלות מידע דרך מתאם הפעולות, כאמור ירון בלום, שנשלח עליהם על ידי ראש הממשלה. כן, יש אולי פתח לאופטימיות. עניין נוסף איתך, קובי, היום נסגר סופית הגבול בין ישראל וירדן, ומובלעת צופר בערבה התיכונה שמוחזרת לירדן. נכון, שוב עניין של אי חשיבה מוקדמת. כאשר חתמו את ההסכם הזה לפני 25 שנה, בהסכם השלום בין ישראל לירדן, אף אחד לא צפה ואף אחד לא ציפה שאחרי 25 שנה לא יהיה שם חוסיין, אהוב ליבו של רבין זיכרונו לברכה, ויגיד הממשיך שלו, אבדאללה, אני לא מוכן יותר להמשיך כי יש לי תסיסה מבית. זה לא שהוא נגד ישראל, התסיסה מבית הייתה כל כך גדולה, כאשר לפני כחצי שנה הוא עבר מעבר נהריים, זה עבר פחות או יותר בשקט, אבל עם תודעה ציבורית. היום, לצערי הרב, גם לצערם של תושבי מדינת ישראל, אתה לא שומע את זה, אף אחד לא מדבר על זה. לפני שעה היה טקס שם עם אגודה 80 שהבטחה את המרחב הזה. מדובר ב-4,500 דונמים שתושבי צופר איבדו את האדמות שם, איבדו בעין כמובן, וזאת הייתה פרנסתם, זה היה מטה לחמם, ולאף אחד זה לא הפריע. באמת, עד לפני 25 שנה, אני מקבל שם תמונות במשך כל השנים האחרונות מתושבי צופר, איש לא נגע באדמות האלה, איש לא איבד אותם, איש לא טרח לעשות בהם שום דבר, והיום אחר הצהריים בטקס צנוע, אבל עובדתי, מוחזר כל המרחב הזה של צופר לידי הירדנים. ישראל מצידה ממשיכה אבל לשלם לירדנים, שלא נתבלבל. 50 מיליון קוב מים מועברים מדי שנה, למרות שהשנה ברוך השם היה הרבה גשם והכינרת מלאה, אבל עצם העובדה שאתה מחזיר ומשלם לירדן תוך כדי הפעולה הזאת, גם עכשיו, את מחיר המים ומחירים אחרים, יש כאלה שיגידו לך במערכת הביטחון, זה שווה כי ההסכם השלום עם ירדן הוריד את כמות החיילים שניצבת לעבר, משני עברי הגבול, זה מוריד את היכולות של צה"ל במקומות אחרים, וזה מעלה את היחסים שלנו עם ירדן. עד כמה הדברים האלה בדוקים, בערך כמו הדברים שמספרים לנו בנושא הבריאות. לא כל אחד מספר לך את כל האמת, וזאת המציאות שלתוכה אנחנו חיים. בכל אופן, כמו שאמרת, 4,500 דונמים ממזרח לגבול עוברים אחר הצהריים בחזרה לממלכת ירדן. כן, והלוואי ונגיע לימים שבהם לא נצטרך לשלם כל מיני תמורות בשביל שלום. קובי פינקלר, תודה רבה לך על הדברים האלו. תודה. תודה, ליטל, ערב טוב. כן, זיו, אני רואה שאתה רוצה להגיב. כן, רק לגבי ההערה האחרונה של קובי, לגבי השלום עם ירדן, שנשמר, צריך לומר, הירידה במתח היא לא תוצאה של הסכם שלום עם ירדן, היא לא תוצאה של מיליוני המטרים המעוקבים של מים שאנחנו ממשיכים לשלם להם, היא תוצאה של כוח ההרתעה של צה"ל ושלו בלבד. הירדנים לא מקיימים את חלקם בהסכם, הם מתעקשים על המשך אפליה גזענית בהר הבית שמונעת מיהודים להתפלל בהר הבית ולהתהלך שם כאזרחים חופשיים במקום שנמצא תחת ריבונות ישראלית. ההסכם הזה לא משרת טוב את אזרחי ישראל, הוא מצופה ממדינת ישראל ומהנבחרי ציבור שלנו שיפתחו אותו לדיון מחדש, משום שהמצב הנוכחי לא יכול להימשך. מסרנו לירדנים שטחים על פי הסכם שנחתם לפני 25 שנה, אבל רחוק מאוד מלבטא את פריסת הכוחות הנוכחית. זה צריך היה לבוא עם תמורה. אתם רוצים את צופר, אתם רוצים את נהריים, תנו ליהודים את הר הבית, לצד הערבים, לצד המוסלמים, זה מה שצריך היה לקרות. העובדה שהירדנים והוואקף עדיין תופסים את הר הבית כשטח בריבונות ירדנית היא שערורייה שלממשלת ישראל ולאזרחי ישראל אסור לשקוט עליה. כן, אין ספק, זיו, תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים.
על רקע המתווה המתגבש להחזרת מערכת החינוך לפעילות החל מהשבוע הבא, מאיימים בגנים הפרטיים כי לא יפתחו את הגנים לפעילות ביום ראשון, כל עוד לא יקבלו מענה לשורת בעיות. לטענת בעלי הגנים, טיפול בתינוקות ובפעוטות עד גיל 3 דורש הערכות מיוחדת מבחינת הטיפול, החיטוי ומניעת הדבקה. שלום לימית אברמוב, יועצת אסטרטגית גנים ברמה אחרת ובעלת משפחתון בירושלים. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. אז מה הטענות שלכם בעצם למשרד הבריאות ולממשלה? שאנחנו בכלל, דבר ראשון, אנחנו בכלל לא נמצאים בשיח. הגיל הרך מאז ומתמיד, כבר 72 שנה, הוא החצר האחורית של מדינת ישראל. אף אחד לא התייחס אליו, גם בחוק הפיקוח לקח עשור עד שהוא הגיע, שגם אני אחת ממובילי המחאה שלו. וכרגע, אף אחד לא מתייחס אלינו. גם מהגנים הפרטיים וגם אנחנו לא מקבלים שום מענק מהמדינה, ואנחנו כבר חודש וחצי סגורים. גם אם נפתחו אותנו, אנחנו בכלל לא יודעים. אז אתם לא פותחים כי לא קיבלתם מענק או פיצויים? לא רק, או... אנחנו, לא פותחים, אנחנו לא פותחים כי אנחנו לא יודעים איך לפתוח. בואי נתחיל באיך לפתוח. כמה ילדים, מה אמצעי מיגון, מה עושים עם ילדים שיש להם נזלת, מה עושים עם ילדים שיש להם חום, לחבק, לנשק, לקחת מהשאר, לא לקחת מהשאר. מה השטח שילדים יכולים להיות בו? אנחנו לא יודעים כלום, שום דבר. המדינה בכלל לא מתייחסת אלינו כי אנחנו בכלל לא קיימים פה. כמה אנחנו מחזיקים אחוז מהמשק מההורים שעובדים, בדיוק כמו גני עירייה ובדיוק כמו בתי ספר, ועדיין מתעלמים מקיומנו. ועכשיו, למרות שאתם גנים פרטיים, יש סוג של התארגנות, נכון? נכון, יש כדי שפחה. שכולם לא יפתחו ביום ראשון? אף אחד לא פותח ביום ראשון. אז איפה זה עומד עכשיו? יש לה, אתם בסוג של מסע ומתן עם מישהו, נציגי האוצר, נציגי משרד הבריאות? אנחנו פשוט הודענו שאנחנו לא פותחים. משרד הבריאות והאוצר דיברו שבוע שעבר, הודיעו שבשלישי לחמישי יפתחו המסגרות. כרגע אף אחד לא יודע איפה גם זה עומד. ואנחנו הודענו שאנחנו לא פותחים, עד שנותנים לנו הנחיות מאוד ברורות, מה לעשות עם הילדים. כן. אם יש לנו עובדת שתדבק בקורונה, מי משלם, מי לא משלם, כל הגן יוצא לבידוד, מי נכנע, מי יוצא, אין כלום, שום דבר. כלום, מתעלמים. ומהצד השני יש גם מחאה של ההורים ששולחים את ילדיהם או לא יוכלו לשלוח את ילדיהם לגנים ביום ראשון, ונמצא איתנו עכשיו על קו הטלפון אחד ההורים, שלום למורי אמיתי מרחובות. ערב טוב. ערב טוב. אז מה הטענות שלכם כלפי הגנים הפרטיים? קודם כל חשוב להבין שלנו טענות לגבי הרצון שלהם להבין בדיוק מה לעשות. אנחנו בהחלט נמצאים באחת התקופות הבעייתיות שהיו פה, ואנחנו לא רוצים שהם יעבדו בלי הנחיות של משרד הבריאות, והבריאות של אנשי הצוות קודמים, והתוך לשמור עליהם בריאים קודם לכל דבר אחר. בעיקר מה שמפריע לנו זה העניין שרוצים, מרגיש כאילו רוצים להשתמש בהורים כאיזה מנוף לקבל כסף ישירות מהמדינה, וכל כך מאשים את הארגון הגנים, כי זה, אנחנו נמצאים במצב שכל אחד מהראל ויזל ועד הארגון הוכל מנסים לתפוס כמה שיותר מהבופה הממשלתי. אנחנו רוצים שבמקום לקבל הנחיות מהודעות קופי-פייסט מארגוני הגנים, שפשוט כל גן ינסה להתמודד מול ההורים וינסה להגיע לפתרון כלכלי שמתאים. אני גם עצמאי, ולי למשל באופן אישי עדיף אפילו שיפתחו את הגן לשבועיים ויזכרו אותו בעקבות החלטת ממשלה עוד שבועיים מאשר שלא יפתחו בכלל. אבל מה באמת, אבל מה באמת מורי אתה אומר לטענות שאומרת כאן ימית לעובדה הזו שהיא לא קיבלה שום הנחיות ממשרד הבריאות באשר להתנהלות עם הילדים בצל הקורונה? אני מסכים לחלוטין, אני גם חושב שהעובדה שאנחנו כבר ביום חמישי ועכשיו נראה שמשרד הבריאות הולך להפוך את ההוראה שלו, זה אין פה היגיון, אין פה סדר, צריך שלא יפתחו ביום ראשון ואימא, אנחנו גם, אם צריך שיתחו בכמה ימים בשביל שיהיה הנחיות מסודרות, זה בסדר גמור, אם לא ברור עדיין אם ילדים מבחינה בריאותית מדבקים יותר או פחות, זה גם בסדר ברור. אנחנו מקשיבים להנחיות הבריאותיות, ואנחנו הראשונים לשתף עם זה פעולה, אנחנו רק לא רוצים שזה יהפוך לעניין כלכלי, ואנחנו נהיה בעצם הבני הרובה פה בתכסוך בין הארגונים הגדולים למדינה, במטרה לקבל עוד תקציב. כן. זה משהו שיכול להתאגר מול ההורים בצורה עצמאית. כן. ימית, את יכולה להבין את הטענות הללו? כי הרי אם אין לכם שום שיח כרגע, לא עם משרד הבריאות ולא עם משרד האוצר, הדבר הזה יכול להימשך שבועות, וההורים יישארו כבולים לבתים בינתיים. אני מאוד מבינה את ההורים, מאוד. אני בעצמי, יש לי ילדים בני 5, מאוד מבינה איך הם מרגישים ומה התחושות שלהם. חשוב לי דווקא להגיד שמשרד האוצר, כשאנחנו באנו ופנינו אליו, לדוגמה שהוא אמר ילדים יהיו שבועיים כן, שבועיים לא, אז שאלנו אותו, אוקיי, שבועיים כן, שבועיים לא, חצי ילדים, מה בעניין התשלום? התשובה שלו הייתה, התשלום של ההורים יהיה מלא.
זאת אומרת, ילד שיהיה חודש, ישלם השבועיים בשביל שאנחנו לא נקרוס, וזה לא אמור ליפול על ההורים. זה לא אמור ליפול על ההורים. גם לעלות להורים את השכר לימוד. גם לעלות את ההורים. אנחנו משלמי המיסים בסוף, ואני מעדיף שלפתור את זה מול הגננות שלי, מאשר הגננות של הילדות שלי. אז אני רוצה רק לומר... מורי, שלום, זה עורך דין זיו מאור, ובאמת רק שהדברים יהיו ברורים, אני מקבל בתור עורך דין פניות מהורים שמנסים להתמודד עם המצב, אז רק שהדברים יהיו ברורים. המעונות הפרטיים מחויבים בהסכמים שנחתמו בתחילת השנה עם ההורים, הם מחויבים לפי ההסכמים האלה לפתוח ברגע שהצו שאוסר את הפתיחה ניתן, מוסר למעשה. מעונות שלא יפתחו, יתבעו. אני באופן אישי מייצג הורים שהולכים להגיש תביעות נגד מעונות שלא ייפתחו. יש לכם חובה הסכמת לפתוח את הגנים, אתם לא יכולים לסחוט את המדינה, אתם לא יכולים להחזיק את ההורים בני ערובה. אם ההוראות של משרד הבריאות תהיינה ברורות והפתיחה תתאפשר, אתם מחויבים לקיים את ההוראות האלה ולפתוח את הגנים. לגבי התשלום, לא ההורים צריכים לספוג את זה. ההורים ישלמו רק על הזמן שבו הילדים שלהם נמצאים במעונות, ולא יום אחד יותר מזה. על יום שאתם לא עובדים, על יום שאתם לא נותנים שירות, אתם לא גובים כסף. זו המציאות המשפטית. אתה יכול להבין, זיו, אתה יכול להבין. אנחנו לא נוגדים את מה שאתה אומר. אנחנו אומרים, אם יהיה לנו הנחיות ממשרד הבריאות, איך לפתוח, כמה ילדים, מה לעשות, עניין התשלום וכדומה, זה מה שנעשה. לא, משרד הבריאות ומשרד האוצר לא מתעסק בהיבטים הכספיים. ההורים הם לא בני ערובה. אז אני אומר שוב, משרד הבריאות ומשרד האוצר לא מתעסק בהיבטים העסקיים של ההתקשרות בין הגנים לבין ההורים. אתם גובים אך ורק על שירותים שניתנים. יום שבו ילד נשאר בבית בגלל הוראה של משרד הבריאות, זה יום שבו ההורה שלו לא משלם על השהות בגן. ואם אתם יכולים לקנות גנים רק במחצית מהתפוסה הנורמלית, אז תגבו רק מחצית מההכנסה הנורמלית. ואנחנו מסכימים איתך. לי ולך אין בכלל אי הסכמה בנושא הזה. אם אתם עכשיו הולכים למשרד האוצר ודורשים פיצוי על הזמן הזה, אז המחלוקת קיימת. אוקיי. לא, אבל זה גם לא ריאלי. המחשבה שתקבלי כסף עם משרד האוצר כנגד הזמן הזה, או כנגד הזמן שבו המעונות יהיו סגורים, ואני רוצה להגיד, יש גנים, יש מעונות פרטיים. מה עם הדאגה באמת הבריאותית, כמו שימית אומרת, שהם לא קיבלו שום הנחיות, מה קורה עם הילדים, איך להתנהל בכלל בגנים? לאורך כל המשבר הזה אנחנו הפקדנו אמון רב מאוד באנשי משרד הבריאות, והם הוכיחו את עצמם. אם בנקודת הזמן הזו, השיח בממשלה שלנו, יהיה כזה שיוליד את האפשרות לפתוח את הגנים, הגנים והמעונות יצטרכו להיפתח. זו לא סוגיה כספית, זו סוגיה בריאותית. ואם הדבר הזה יתבצע, המעונות מחויבים לפתוח. לא ייפתחו, ייתבעו. חד וחלק, ההורים הם לא מערובה. אבל השאלה היא מאוד פשוטה, אם אין לך הנחיות, איך תפתח? שוב, אם ההנחיה כרגע היא שניתן לפתוח את המעונות, וברגעים אלה, ברגעים אלה ישנה ישיבה במטה החירום הלאומי שעוסקת בדיוק בשאלה הזאת. עוד היום בלילה יהיו הנחיות. היא לא עוסקת בשאלה הזאת, זה בדיוק הבעיה. המדינה לא עוסקת בכמה ילדים אני יכולה להיות בגן. אני אגב רוצה לחזק את מה שימית אומרת, שיש איזושהי אי בהירות בכלל במתן ההוראות. אנשים לא לגמרי יודעים לקראת מה הם הולכים, ובאיזשהו מקום המדינה הזו התרגלה שיש מאבקים, התאגדויות, ורק אז נותנים איזשהו מענה, וחבל, וחבל שכך. ובסופו של דבר, המחלוקות האלה והדלפות האלה, שהן תופעה מאוד מאוד מכוערת שקרתה בתקופה הזאת, מתנקזות להנחיות מחייבות שנמצאות הזמינות באינטרנט, באתר משרד הבריאות, באתר הכנסת, אפשר למצוא אותם, לקרוא אותם, זה כתוב בשפה פשוטה, לא צריך עורך דין כדי להבין אותה, ואם צריך, אז יש עורכי דין שאפשר להתקשר אליהם. אבל זה הנחיות לגני עירייה, ילדים. כן, הגיל הרך, הגיל הרך בהתחלה אמור 18 ילד, בקבוצות של 9-9. היום קמנו בבוקר, זה 15 ילד, בקבוצות של 7-8. עד שיגיע השלישי במאי. עד שיגיע השלישי במאי. אתה יודע שזה עוד 3 ימים. אני יודע שזה עוד 3 ימים, אני גם יודע שאנחנו נמצאים. אז בוא ניקח את הזמן, לא ננקה את הגן, לא נחטא, לא נשים אקונומיקה, לא נדאג לאלכוהול, לא נעשה שום דבר, בוא נשב ונחכה ליום ראשון בבוקר. תנקי את הגן ותחתי אותו, בגלל שקרוב למדי. אבל אני שואלת אותך באופן כללי, כמה גני ילדים, 75% מהילדים במדינה נמצאים בגנים, במעונות, וחלק מהם בפרטיים. זאת אומרת, רובם בפרטים, 75% בפרטים. 75% מילדי המעון נמצאים במעונות פרטיים. כן, השאר נמצאים במעונות כמו ויצו, נעמת ואמונה. גם הם בעצמם לא יודעים מה לעשות. נכון, משום שהישיבה מתנהלת ברגע זה, כי המשבר הוא משבר מתגלגל, אבל כשההחלטה תתקבל, היא תחייב אתכם, חד וחלק. אין לי בעיה שתגיע ההחלטה, העיקר שתגיע ההחלטה, העיקר שמישהו ידבר על הגיל הרך, העיקר שמישהו ידאג לגיל הרך. בוא נתחיל מזה. אין שום מסגרת, גם משרד הרווחה. עד היום לא ראיתי שר משרד הרווחה עומד ומדבר על הגיל הרך. כי זה לא הסמכות שלי, אף אחד... מה זה לא הסמכות שלו? אני תחתיו. אני לא רוצה שמשרד הרווחה יחליט בשבילי, אני רוצה להגיע לפתרון מול הגננת שלי. אנחנו מדברים על העניין הבריאותי. יש לו את התפקידים שלו, אני רוצה להגיע לפתרון, אני רוצה להגיע להנחות של משרד הרווחה. אז משרד הרווחה, והמשפט של ילד לא מתחיל בגיל 3, הוא לא מקובל עליי את אותו הורה, ילד מתחיל, אחריות שלי עליו מתחילה בגיל 0, ואני לא צריך שהמדינה תחליף אותי פה. כן.
כן, אז, טוב, אני כנראה שהדיון... כן. כנראה שהדיון הזה עוד יכול להימשך, וזה רק דוגמה אחת לאזורים רבים שיש עליהם מחלוקת, ועוד צריכה להתבצע התקשרות שלכם מול המדינה ומול הלקוחות. אנחנו נודה לך, ימית אברמוב, תודה רבה גם לך, מורי אמיתי, תודה לך, עורך הדין זיו מאור. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, החל מיום ראשון הקרוב תאושר פתיחת צימרים ומלונות עם חדרים צמודי קרקע כשלב ראשון בחזרת ענף התיירות לפעילות, ללא מזון, שתייה וג'קוזי. על אף התנגדות מצד משרד הבריאות, המלל וגורמים נוספים, הצליח שר התיירות, השר יריב לוין, לשכנע את נתניהו לקבל את המתווה שלו לחזרה מדורגת של תעשיית התיירות לפעילות. נמצא איתנו עכשיו דן בולוטין, בעל צימר מצפון הנגב, הוא מדריך טיול אקסטרים מסביב לעולם שנפגע במשבר הקורונה. ערב טוב. ערב טוב, אספר לנו על המצב שלכם חודש וחצי לתוך המשבר הזה. זה רק חודש וחצי. משהו כזה. כן, אנחנו חיים בעיקר אנחנו גם חקלאים, אנחנו חיים בחווי, יש לנו זיתים, קקטוסים, בית מחסה גדול לחיות בר, אבל עיקר הפרנסה זה רוח של קבוצות בחווה. אני מרצה בדרך כלל בכל הארץ על טיולים, על מסעות, ומדריך טיולים בחו"ל. אז טיולים בחו"ל אין, הרצאות אין, וקבוצות באירוח כמעט ואין. אני מאוד מקווה שיתחיל מיום ראשון באמת, יש לנו צימר, האמת שיש שניים, אבל אחד כרגע פנוי ומקסים, ויש פה מרחבים וחיות בר מסביב, ובית מחסה לחיות בר, וטבע נקי. באמת זה מקום גם שאין ממי להידבק. יש פה מרחבים נפלאים, מקווה שזה יתחיל לעבוד. אז אתה מרוצה מהחזרה היחסית מהירה לשגרה של ענף הצימרים? אני לא יודע אם זה, לי זה נראה איטי מאוד, אבל אם זה יתחיל לעבוד זה מצוין, לא רק לי, אני טיפוס אופטימי, היה פה עכשיו תקופה ארוכה, בנינו דק מעץ חדש, בנינו שני טבונים מלבני שמות שהאורחים יכולו לעשות לעצמם פיצות ופוקצ'ות בטבון ולפות לחמים. כן. ואנחנו עובדים בחווה ומשפצים ומאסרים ומשקים, אבל אני מקווה שזה יעזור לענף הזה, כי הענף הזה קרס לגמרי. כן, אני מניחה שחשבת על איך בכל זאת משמרים את התעשייה הזו בזמן הקורונה, אם מתמקדים יותר בתיירות פנים, אם אתה גם מדריך מטיילים. כן, הטיולים לחול מתו לגמרי. זאת אומרת, כבר הודיעו לי שהטיול ליוני, לפני חודש כבר הודיעו לי שהטיול של יוני כבר בוטל. גם אפריל, גם מאי, גם יוני בוטלו. טיולי יולי-אוגוסט, אני מאמין שלא ייצאו, אני מקווה מאוד שיצאו, אחד אמור להיות לאמזונס, ואחד למדגסקר. אני עדיין מקווה שהטיול של החגים, חגי תשרי, לאקוודור ולגלאפגוס כן יצא. ואחריו יש לי טיול בנובמבר לאנטארקטיקה. וואו. שאני מאוד מקווה שיצא. זה נראה כמו חלום רחוק לטוס לחול עכשיו. כן, כן, זה נשמע לי מה... אני זוכר שפעם טיילתי בחול. זה כן. זה היה לפני עידן מידני, אבל נורא כיף פה בחווה שלנו. אני כל כך נהנה... לא יודע מי להגיד. זה המצב הכלכלי שכמובן הולך ודועך, כי הפיצוי הוא מגוחך, וההשקעות פה, אני לא יכול לפטר את העובד שלי, לאן הוא ילך? את הזיתים צריך להשקות, את הבוסטן צריך להשקות, אוכל אחריות צריך לתת, אבל בסדר, נהנים ממה שיש. אתם בקשר עם משרד התיירות, משרד האוצר, מנסים לקבל סוג של תשובות לאיך ייראה הפיצוי שלכם, איך ישקמו את ענף התיירות בישראל? לא, אני אישית לא, אני מקווה שיש מי שדואג לזה, אבל אני מודה שדי התייאשתי מלנסות לקבל תשובות למשהו. אנחנו בחלקת אלוהים הקטנה שלנו משפצים, מסדרים, משקיעים בתשתיות ליום שזה ייפתח ונוכל להתחיל לקבל משוב אורחים. כן, אנחנו נשמור על אופטימיות, בכל זאת חדשות יחסית מעודדות ליום ראשון, כשהצימרים ישובו לפעילות. דן בולוטין, תודה רבה לך על הרעיון הזה, תודה. תודה רבה, תודה רבה.
עכשיו אנחנו עם המיזם המקסים הבא, ששם לו למטרה לחבר בין המגזרים השונים בחברה, חילונים, דתיים וחרדים, בתקופה הזו של הריחוק החברתי. שלום לדפנה ועמית לרנר, מקימי מיזם אור וטוב. ערב טוב. שלום ליטה. אז ספרו לי קצת על המיזם, במה מדובר? בבקשה. טוב, אז לפני חודש בערך, אז החלטנו להקים מיזם שבעצם יוצר חיבורים בחברה הישראלית, בין בני ובנות נוער מכל החברה הישראלית, באמת חילונים, דתיים, חרדים, נוצרים, מוסלמים, בשביל לשבור חומות וסטריאוטיפים שהרבה פעמים נוצרים, בגלל כל מיני סיבות, וליצור היכרות, לדבר, לשוחח, שלמה הרעיון הגיע דווקא עכשיו בתקופה הזו שאנשים מתבצרים בבתים? כלומר, מה היה הטריגר לפתוח את המיזם? אז האמת ששנינו, אני ועמית בעלי, אנחנו מבתים חילוני ודתי, ולא הרבה זמן כבר יש לנו את ההבנה הזאת שיש חוסר היכרות, ובזמן האחרון של הקורונה באמת אנחנו יותר רגועים, יש לנו יותר זמן, ואמרנו שזו הזדמנות עכשיו לעשות מפגשים בזום, כמו שכולם משתמשים בפלטפורמה הזאת, ובהמשך אנחנו רוצים באמת לעשות מפגשים פנים אל פנים, מפגשים אמיתיים למכינות קדם צבאיות, לשנות שירות, לבני נוער, חינוך הפורמלי, הפורמלי. אז אני באמת חייבת לצלול לסיפור האישי שלכם, כי הוא בעצם הוביל אתכם לפתוח את המיזם הזה. איך זה עובד? בפרקטיקה, מה עושים בשבת? אני חושב שהסיפור האישי שלנו הוא לא אישי שלנו, זה סיפור של הרבה זוגות. של הרבה זוגות בחברה הישראלית, וככל שאנחנו יותר מתעניינים ושומעים ושואלים, הסיפור הזה הוא סיפור של המון אנשים בחברה הישראלית, ככה שאין משהו מיוחד, ותמיד אני אומר לאנשים, אני עונה על השאלה הזאת, כמו שמתפשרים בהמון סוגיות, בין אם זה ערכים, אידיאולוגיות, פוליטיקה, כל הדברים שצריך להתפשר בהם, אז גם כאן מתפשרים, בין אם זה בשבתות, בין אם זה בקשרות, ותמיד למרות שאומרים שהקושי מתחיל כשיש ילדים, ואז לאיזה חינוך, ולאן שולחים, נכון, ואז מתחילות הבעיות האמיתיות. אנחנו עדיין לא שם, בלי לחץ. אתם עוד באופוריה ובזמנים המחויכים. לגמרי. אבל תסבירו לי בפרקטיקה איך עובד המיזם, איך נרשמים, מה בעצם, איך זה קורה, איך המפגשים קורים. אז ככה, אז הקמנו עמוד פייסבוק שקוראים לו אור וטוב, בתוכו אנחנו גם מפרסמים כל מיני דברים שלנו, ובפועל יש לנו, פשוט פתחנו גוגל דוקס, פשוט, ואפשר להירשם גם באופן יחידני וגם באופן קבוצות, גם בקבוצות יש קישור, זה מאוד מאוד פשוט, מספר טלפון, שם, גילאים, מגזר בחברה הישראלית, ואחר כך אנחנו יוצרים קשר בוואטסאפ ופשוט מתאמים. ועד כה עשינו מפגשים באמת מדהימים. כמה אנשים יש בכל מפגש כזה? זהו, אז בערך 6-7, בגלל הפלטפורמה של זום, שאנחנו רוצים ככה לשמור על האינטימיות, על זה שכל אחד ירגיש בנוח לשאול שאלות, ואנחנו רוצים לעשות עוד מפגשים, כמה שיותר. והמטרה היא שאחרי שנחצה את עידן הקורונה, יהיו מפגשים פנים אל פנים? לגמרי, אז המטרה היא שכשנוכל לחזור בתור חברה להיפגש שוב פנים אל פנים, אז לעשות את המפגשים האלה באמת לצאת מגבולות הזום ולהיפגש ממש מכינות קדם צבאיות, שנות שירות, בני נוער, בתנועות נוער, ממש לערוך את המפגשים האלה. במה זה שונה בעצם ארגונים אחרים, כמו גשר לצורך העניין, או ארגונים אחרים שמנסים לאחות את הקרעים בחברה הישראלית? אז שני דברים. דבר ראשון, אנחנו באים מהמקום האישי שלנו, אנחנו באמת בלי סוף מספרים הרבה סיפורים שלנו, כזוג, כמשפחות שונות, משפחות שצריכות לתקשר ולדבר ביניהם. אז דבר ראשון, אנחנו מבינים את המקום האישי שלנו. אני במקרה עובד בגשר, אז לא, אז זה ארגון מדהים, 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 אבל מה, אתם הכרתם בגשר? לא. לא. אני חושב שלאחות את הקרעים בחברה הישראלית זה מילה שגדולה עלינו. אנחנו רוצים להפגיש, לדבר, להכיר. אין לנו אג'נדה שאחד מהצדדים במפגשים האלה יצא עם איזה, רק שיכירו, שישאלו. כן. חשיפה בעיקר. זהו, והדבר השני באמת... באמת הסיפור הכי חזק הוא הסיפור האישי שלכם, אתם מביאים אותו לשולחן. נכון, והדבר השני, שבאמת שונה מהארגונים והעמותות אחרות שעושות עבודה מדהימה, השאיפה שלנו זה שיהיו הרבה מפגשים, חוזרים, שהם הכירו, שהם יצרו קשר, שהם ידברו אחד עם השני אחרי זה. למשל, אם יש איזושהי סוגיה תקשורתית או משהו כזה שעולה לכותרות ו... אין לנו את מי לשאול, רק אנחנו מסתמכים על התקשורת הרבה פעמים. אז
אותו נוער, בן או בת נוער יוכלו להתקשר לחבר באמת הערבי שגר בצפון, או החרדי, או החילונית, או שיוכלו בעצם לדבר ולשאול ולהכיר, וגם להתווכח, וגם לשאול את השאלות הקשות. זה באמת הכוונה שלנו, ואנחנו מאמינים שככה אפשר לבנות חברה יותר סובלנית וחברה יותר מכילה. יש לנו קבוצה שאמרו לנו אחרי המפגש, היה כיף, בוא, אפשר לעשות משהו, כאילו מפגש להמשך. כן. זהו, ויש לי מלא עד כה... שיהיה מותר, שיהיה מותר, אז תערכו להם את המפגשים האלו, אבל באמת, באמת מקסים, מי שרוצה שייכנס אור וטוב בפייסבוק, נכון? כן, אנחנו... אפשר עוד... כן, בטח. אנחנו ממש רוצים באמת לפנות ככה לראשי מכינות, לרכזים של תנועות נוער. אנשי חינוך. לאנשי חינוך באופן כללי, לחפש אותנו, אור וטוב, לפנות אלינו וניצור פעילות חווייתית שהיא כיפית. ומשמעותית. מקסים, מקסים. רק תמשיכו ותעלו ותצליחו באמת ישר כוח. דפנה ועמית לרנר, תודה רבה לשניכם. תודה רבה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. אנחנו הגענו לסוף המשדר, מיד אחרינו המשדר המרכזי עם אמיר איבגי, אבל קודם לכן, יום העצמאות השנה עבר במתכונת קצת שונה. הטקסים הממלכתיים שודרו בטלוויזיה ללא קהל, ללא הופעות בבימות העירוניות. גם מטס סיום העצמאות החגיגי נערך במתכונת קצת שונה. הפעם מטוסי חיל האוויר לא עברו מעל הים, אלא מעל בתי החולים, כאותו קרא לצוותים הרפואיים שעובדים לילות כימים בתקופת הקורונה. אנחנו מביאים לכם את הכתבה הבאה, צילומי הרחפן צולמו על ידי יוסי שחר, כך זה נראה אתמול, המשך צפייה נעימה ולהתראות.